אהלן חברים, רציתי לספר לכם למה אני באורות. אני יוצא עכשיו מפגישה עם עמית אופיר, דוגרי, כלום, אני הצעתי לעשות את הסרטון הזה, ולדעתי פותח לכם את הדרך, מראה לכם בצעדים מאוד פשוטים, אני הגעתי דרך הפייסבוק, ואנחנו ממש all in הצטרפנו אליו לתוכניות, דבר מדהים, נותן לכם גם חופש רגלי, גם הסברים מאוד בסיסיים, וצעדים פשוטים ונוחים, אני בפנים, סתם רציתי שתדעו את זה, אז באמת, תכירו, אחלה, אחלה בן אדם.